ערב טוב. בכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם. ולמעשה בכל דור יש את ההמן שרוצה לחסל אותנו, אם זה החיזבאללה והחמאס, שהם בעצם הם הנאצים של ימינו. הם אומרים בפירוש להשמיד, היו לא תהיה את עם ישראל, גברים, נשים וטף, אם היו יכולים גם בשעה אחת, לא ביום אחד. ולכן זה הנאצים של ימינו. כל דור יש את ההמן של התקופה. ורק הקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם, זה ממש לא יומן, זה ישראל לבחינת כבשה אחת בין 70 זאבים. זה ממש נס, כל הקיום שלה זה נס. פשוט נס. לא יומן, זה לא הגיוני בכלל. חבר'ה לחיים. חיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה פגישת מחזור. אהלן. ברוך השם. זהו, אנחנו נעשה עוד ניגון שדווקא מתקשר ליום השואה בדרך של השגחה פרטית. ערב טוב. ניגון שנכתב לפני כ-100 שנה, 120 שנה, על ידי יהודי בשם שלום חריטונוב. חיבר ניגונים נפלאים. ולימים, במקור הניגון הזה הוא ניגון לפיוט בליל יום כיפור, בערב יום כיפור, לפיוט נפלא שמילותיו עוסקות בכמה שאנחנו בידי שמיים, כמה שאנחנו חסרי אונים, ורק כשאדם עובר טלטלה שנוגעת עד עצם הנפש, הוא קולט עד כמה זה ככה, ולא רק בזמן אסון לא עלינו, אלא זה כל הזמן ככה, רק אנחנו לא ערים לזה. כל נשימה זה בעצם הנשמה, זה שיר הלל לבורא עולם, שמנשים אותי ברגע זה ממש, זה לא מובן מאליו. וצריך לזכור את זה, וביום כיפור, בערב יום כיפור בתפילה, יש פיוט שאומר, כמו שההגה ליד המלאך ברצותו אוחז, ברצותו שילח, כן אנחנו בידך. הבט לברית ואל תפן ליצר. יש יצר, מה לעשות? אבל יש נקודת אמת מעבר להכל. תורה לנצח. שהזכוכית ביד המזגג, פרצותו מנפח, פרצותו ממוגג, כן אנחנו בידך. ככה הוא נותן מילות החרוזים של הפיוט מופלאות ממש, דוגמאות מהירייה ביד הרוקם, כמה וכמה דוגמאות, הבט לברית ואל תפן ליצר. ימים לקחו את הניגון הזה, כמו שקרה להרבה ניגונים, והלבישו את זה על מילים שמתייחסות לעניין השואה. ואני לא זוכר את המילים בדיוק, אבל זה מאוד מרגש שמשמיעים את זה תמיד ביום השואה. בימים האלו זה בתקשורת הרבה מושמע. שיר ארס של אימא לילד שלה, בניגון הזה של רב שלום חריטונוב. ודאי, הוא אלי ולא, אין מה לבוא ואי.
פעם ראשונה. זה ניגון שאני שמעתי הרבה ברדיו, עם... תמיד ביום השואה, נכון? חווה אלברשטיין, איך קוראים לו, אריק לוי, שרו את זה. בכל אופן, אנחנו פעם שעברה עסקנו בפרק י"ד, נתניה, והיום צריכים להיכנס לפרק ט"ו. עסקנו בעניין של... הבינוני, שהוא מידת כל אדם, זאת אומרת, בינוני על פי תניא זה אדם גדול מאוד, דיברנו על זה הרבה. בתוך השניות שישנה אצל כל אחד מאיתנו, שיש בי ממש הפכים, יש בי מלאך וגם מפלצת, ממש, עם כל העוצמות, וכשאני מזדהה, זה הכל שאלה של הזדהות, כשאני מזדהה עם הצד החיובי, אז אני נפלא, וכשאני מזדהה עם הצד השלילי, אז כל היכולות יכולות להיות מופנות ממש בכיוון ההפוך. ממש. חכם לאיטי ויכול להיות חכם להרע. תלוי בסיטואציה ובמצב רוח וכל מיני גורמים ומאתגרים ומגרים למיניהם בחיים. הבינוני הוא אחד כזה שסובל את הסתירות הללו. לכן הוא איש ביניים, לשון ביצוע, לא במובן של אחד שהוא... לא מוצלח ולא כישלון, שזה לא מחמיא. אלא במובן זה שהוא מצליח להחזיק הפכים, שזה גדולה עצומה בנפש. כל ספר התניא זה ללמוד לסבול הפכים. בתוכי ומחוץ לי, זה מתחיל ממני. אם אני סובל אותי בצד המואר שלי, מבלי להיכנס לשיקור ניצחון, כשהולך לי, כשזורם לי, כשאיכותי לי, זה נקרא לסבול את זה. לפעמים אורות גדולים מדי, זה כמו הצלחה בטרם עת, שאתה מתבלבל, זה שטויות. ובאותה מידה גם לסבול אותי במקומות החשוכים שלי. יש לי כאלה. חורים שחורים. זה אדם גדול. לסבול את שניהם, זה סתירה ממש אכזרית, מלאה תסכול. רגע אחרי שאני אמיתי, בוכה מכל הלב, מייחל לאמת, רגע אחרי זה כאילו זה לא היה. לחיים, לחיים. אז הבינוני, אמרנו בגדול, זה אחד כזה, על פי תניא, שהוא חי עכשיו, הוא לא הולך על כל הקופה, לא על העבר, אי אפשר להתווכח עם עובדות, הנסיבות והעניינים, זה מה יש, אבל ההווה הוא חידוש. אז הוא לומד להתייחס לחידוש, בלי המטען של העבר. זה חתיכת עבודה. קשה מאוד. נתתי דוגמה שמאוד מאוד נוגעת לי, אבל יש פה הרבה מוזיקאים. זה כשאם טעית באמצע הופעה, ואתה עסוק בטעות, אתה הורג את ההווה. צריך להעביר דף. לא אני חשוב, העניין חשוב. יאללה, הלאה. טעיתי, אז מה? העניין חשוב. זה לא עבודה זרה, אני לא עובד את עצמי, אני עובד את הנכון, את הזורם, את האמת. שב על המנגינה, הייתי אקח אותך כבר. אבל כשאני עסוק בלי יותר, אז אני בעצם, המון כוחות מופנים לכיוון תפל,
ייפוי חיצוני, מאוימות. אבל כשאני משתחרר מזה, המון כוחות מתפנים לעיקר. והבינוני משתחרר מזה. זה לא אחד שהוא יכול באופן מותנה, כלומר נולד כזה. זה אדם שזה קרוב בעבודה. עבודה לשונה, עיבוד, זה חינוך עצמי, זה לא אין ממילא. לכן הבינוני זה אחד כזה שחי עכשיו. עכשיו זה שדה הקרב על משמעות חיי, כרגע. ולכל כרגע, לא משנה איזה כרגע, זה תמיד חידוש גמור. ולשם, לכרגע מתנקז כל המאבק על ההזדהות שלי. בעיקר או בתפל. יש גם כרגע עיקר ותפל, והם משמשים ברמוביה. והתפל צועק. הוא נורא דורש פוקוס, כי זה האופי של עולם לשון נעלם. זה לא שהעולם אשם, הוא לא פייר, הוא לא בסדר. זה התבנית, זה לא אקסידנט. הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונת מכוון. למה? הוא הרי כל יכול, תעשה הכל טוב. למה אתה עושה כזה? אלא מה? זה החסד הכי גדול, כי האדם בעצמו צריך להיאבק על משמעות חייו. אמרנו שהאדם הוא בבחינת הבורא של טעם החיים שלו. יש מאין. נסיבות החיים זה מה יש. עם עובדות לא מתווכחים, זה גזרה. אבל איך לקחת אותם? זה עבודה שלי. וזה קורה כרגע, עכשיו המאבק. וכל התניא זה כלים לחיות עכשיו, לחיות עכשיו. אז קוראים לזה עכשוויזם, יהודי. או קיומיות יהודית, אקזיסטנציאליזם יהודי. אם ניקח את המושגים הבינלאומיים, הפילוסופיים כאילו. פשוט תהיה. זה להמשיך את עצם היותך, שלא מותנה בכלום. זה כמו שאני אוהב אותי. כשאני אוהב מישהו אחר, אז אני אוהב אותו בגלל שיש לו מעלות, בגלל שהוא יפה, בגלל שהוא נחמד, בגלל שהוא נעים, בגלל שהוא כל מיני. יש לי חולשה אליו. אבל כשאני אוהב אותי, זה בלי תנאי. זה לא חשבונות. אני אוהב אותי וזהו. לא, אני גם לא אוהב אותי, אבל זה מאותה שורש. אני כל כך יקר בני עצמי. בלי תנאי, נורא יקר בני עצמי. אפילו כשהחיים נראים לי נוראים, איומים. אין דבר כזה שאדם קץ בחייו, פעם דיברנו על זה. אין דבר כזה. מה אין דבר כזה? אני כל יום 5 פעמים. מה זה? אלא מה? אדם יכול... אדם לא קץ בחייו, הוא קץ באופן החיים. ואדרבה, זה רק מראה כמה הוא רוצה לחיות, זה לא חיים זה. חיים. ככל שמסתער יותר, זה רק מראה כמה אתה אוהב את החיים. כי זו אותה נקודה. אם אתה מסתער קצת על משהו, סימן שאם ייתנו לך אותו, תתענג קצת. כשאתה מסתער הרבה ממשהו, סימן שאם ייתנו לך אותו, אתה תתענג הרבה. כי זה נוגע. על דרך שפעם על צמח צדק, נכדו של בעל התניא, בא אליו חסיד אחד, אמר לו, רבי, בשברון לב גדול, אין לי אמונה. אין לי אמונה בכלל. ופרץ בבכי. אני אבן. לא מרגיש כלום. אז הצמח צדק אמר לו, יש לך המון, המון אמונה, תראה כמה שזה כואב לך. כשאתה אדיש, וכואב לך שאתה אדיש, אז אתה לא אדיש בכלל. חיים. אז הבינוני נאבק על ההווה. וזה בעצם חסד גדול, כי נותנים לי בעצם להיות שותף של הקדוש ברוך הוא, מעשה בראשית. כאילו כל הנסיבות זה הוא עושה. הכל. ורק איך אני לוקח אותם, זה אני עושה. טעם החיים זה עבודה שלי. בתוך מה יש, לא מתווכחים. בתנאים. בתנאים. וכל התניא זה האופטימיות של כאילו להפוך מר למתוק. לא נירוונה. העולם הזה מוגדר בתניא המקום הכי נמוך שעוד ניתן לתקן. זה האופטימיות היהודית. אחרת אתה בכזה סתירה כל כך איומה בין הרצוי למצוי. תתחיל לחשוב שאתה מדור אחר. לא במקום שלי. אין דבר כזה, אם אתה פה, תתחיל לפשש מעשים. תתחיל לעשות עבודה. לייצר משמעות. וזה נקרא שהבינוני הוא לשון מתבונן. העבודה היא עכשיו. יש עבר, יש בינוני, יש עתיד. בינוני זמן הווה. עכשיו העבודה.
על ידי בינוני, לשון מתבונן. הבינוני מייצר אור. הוא חושב חיובי. לשון מתבונן. הוא מערך בתודעה שלו חשיבה בונה, מתקנת. ולא קשורה אליו בכלל. זאת אומרת, לא אני חשוב, העניין חשוב. אז אם למשל אני עצלן, אז מצד היוקר העצמי אין לחשק לחשוב מחשבות של זריזות. הבינוני לא מתחשב בעצמו. הוא חושב את ההפך המתקן. הוא מערך בפרטי פרטים את מעלות הזריזות. אני בוגדני, אז באופן טבעי לא בא לי לחשוב מחשבות של אמינות. לא. הוא מערך בפרטי פרטים איך ללמוד להיות אמין. הוא לא מתחשב בו. יש נכון. הוא יהודי לשון מודה גם כשזה לא נוח. יש אמת. יהודי לשון מודה. גם כשזה לא נוח לי. חיים. הוא מקלקל את החגיגה. מבאס את הסבבה, כך גרם לזה, חיים. אך, לכן זה מסירות נפש. בהמשך נראה זה ממש. כי אני צריך, כאילו אני צריך למסור את, את התחושת הזדהות הבסיסית הטבעית שלי. ולכן זה עבודה על-טבעית. זה הסימן של תמצית נשמת היהדות. אם אני לא חייב במסירות נפש, אז אני עובר כל הזמן סלטות. מקצה לקצה, ממש. אין שום הגה. כל דבר שהוא אמיתי, הוא מאתגר אותי כאדם בשר ודם. ואני צריך לתקן, זה עולם התיקון פה. כאילו נולדתי לא מסודר, כאילו נולד הכל בצורה מורבבת, לא מורגלת, ואני צריך לעשות סדר. זה כמו מין חדר לא מסודר, שאם אתה לא מסדר, הוא מתבלגן. קראנו לזה, הפילוסופים קוראים לזה חוק האנתרופיה. אתה לא מסדר, נהיה מבולגן. אתה רואה סדר? זה לא מובן מאליו, מישהו מסדר. אין מובן מאליו. תת קונטרה. אם החדר מתבלגן מאליו. זהו, החדר מתבלגן מאליו, אבל לתקן זה לא מאליו. חיים. בכל אופן, דיברנו על זה שהבינוני הוא גם כן אביון, בגלל שהוא פשוט מודה בבעיות שלו. לא סתם, לא מתבחן, בטח, שגם לא מלכה את עצמו, אבל איפה שאני חלש, באמת, זאת אומרת, בעברית ישראלית חנטריש, לא, אין לי שליטה, חנטריש, הראש בנעליים, בקטעים שאני חלש בהם. אז הוא מודה בזה. הוא לא מרמת את עצמו, הוא לא עושה מזה פילוסופיה. כי אפשר להיות חכם ולתרץ כל היום, ממש, להסביר לך שעכשיו יום, עכשיו לילה, עכשיו היום. יכול להיות שכנע אותך כל דבר, את עצמו ואת אחרים, שהוא מודה את איפה שהוא חסר אונים. וברגע שאדם מודה בבעיה, אז הוא מתחפש פתרונות, הוא מתחיל לבקש עזרה. כל זמן שאדם לא מודה בבעיה, הוא חולה שבעתיים. הוא מתחיל להאשים אחרים, את הנסיבות, את הקדוש ברוך הוא. הכל פה בנוי לא נכון. אני בסדר, מה? השותף פגע באשתי, עשה לי את החיים, וכו' וכו'. הבינוני אין לו אשמים. אין לו אשמים. ואם מישהו באמת לא בסדר ופגע בי, בסדר. אז הוא בעצם שליח של הקדוש ברוך הוא, בשביל לאתגר אותי, בשביל לבדוק את הסיבה למה הוא פגע בי, משהו ימשך את זה. ואם אני אריב איתו, אני רב עם הסימפטום. צריך לפתור את השורש, למה אני מושך כאלה חבר'ה? למה אני מושך כאלה חבר'ה? אז בעצם מי שפגע בי עושה לי טובה, הוא אומר, תתעורר! סתירת לחי למחולף. כמו מכת חשמל, אדם שמרגיש לו טוב. לאדם רגיל זה לא נעים. אבל אם תסתכל חיובי, הבינוני מסתכל חיובי. הוא אומר, יו, מה קרה לי, יו. זה טבעי. הוא אל טבעי. הוא רואה בזה סתירת לחי למעולף. או, תודה, נתעורר, נתבונן. מה יש לשפר? הוא חי במוטיבציה של תיקון, הוא נותן לעולם. הוא לא אני יקר, אני יקר, אני יקר, לא אני יקר. העניין יקר, אמת. לכן זה מסירות נפש, לכן זה על טבעי. זה נקודת היהדות. חיים.
אז הוא מודה שהוא אביון. ואז השם עוזר לו. יעמוד השם, לימין אביון. מי שמודה בבעיות שלו, השם עוזר לו. כך אומר דוד המלך בתהילים. להושיע משופטי נפשו, מהקופליקטים לפנים. יש לי ממש שני שופטים. זה אומר דעה, זה אומר דעה. היצר אומר לי בוא נבלה. היצר השני אומר, המצפון אומר לי, שתגרת, אתה הורס הכל. טוב, אני בא, זה טוב, נעשה טוב. היצר אומר, מה זה, אתה חבל הזמן, אתה מתכמת, כבר 52 עוד מעט. תבלה. ולא לבלוע ולא להקיא. זה קונפליקטים. אז הבינוני, הוא מודה שהוא אביון, והשם עוזר לו. איך הוא עוזר לו? על ידי זה שהוא פשוט מבקש את עזרת השם. איך הוא מבקש את עזרת השם? הוא מערך אותו בתודעה שלו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הרי זה מופשט. מה זה הקדוש ברוך הוא? מה זה אמת? אני חי בדברים נורא מוגדרים, הכל מוגדר. אז הבינוני פשוט שואף להתבונן בכל סיטואציה, בכל מצב, בכל עניין שפוגש בחיים, הוא רואה בזה השגחה פרטית, ויש בו קליפה חיצונית, החזות הדבר, ויש בו ניצוץ קדוש שמתחבא בפנים. מסר, שיחה אישית עם השם. עכשיו זה קורה לי. עכשיו אני יכול להתייחס לקליפה ולהגיד, לא אכלתי אותה. אני יכול ללמוד את המסר. זה אבא אומר לי, זה תורר. אתה לא הולך נכון. זה הניצוץ, מתחבא שם. אז צריך לעשות הבחנה. ברור בניכר לטפל, שמשמשים ברבוביה. העולם הזה הוא כזה, אור וצל משמשים ברבוביה. כל העבודה להיות בר דעת. דעת זה הבחנה בין עיקר לטפל, ולהתמקד בעיקר. אז הבינוני מבקש את עזרת השם על ידי זה שהוא מתבונן בעיקר, מחפש את העיקר בכל דבר. וכך הוא מעריך את הנכון בתודעה שלו, בסוד הדווקא, כך קראנו לזה. מה זה סוד הדווקא? אם אני עצלן, אז הבינוני שלנו שיש לו, הוא עצלן, איך הוא מתבונן בדיוק בהפך הגמור, בהפך המתקן, מתבונן במעלות הזריזות, לפרטי פרטים. והוא ממש מערך את זה ביושר, ביושר. העניין חשוב, לא אני חשוב, לא מחשב עצמי להיות משוכן, כמה שאפשר. כבן אדם ולשלב. וגם כבלו הכל לא כלום, יותר טוב מאתמול, מגמת צמיחה. אבל זה מצטבר. זה מצטבר ועל הזמן שנים עוברות. חיים. כי הזמן הוא משאב חשוב מאוד. ממש במשורה. ניתן לנו. וכל יום שאני לא עושה את העבודה של, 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 של הבירור, של העיקר מתוך התפל, אז כאילו הלך לאיבוד, עבדה שאינה חוזרת. היום הזה לא יחזור. אז הנולד הזה, היום הזה נולד לעמל. לעמל יולד. לא רק אני, גם כל מה שקורה לי. נולד לא בשביל להתעלל בי, או לעשות לפנן. כתוב, ועבדתם את השם אלוקיכם, כמו עבודת העבד. לשון העיבוד. העבודה. אמרנו כמה פעמים, לא כתוב והתפננתם על השם אלוקיכם. אני כל הזמן מחפש כיפים, זה נקרא תפל. ברגע שתתמסר לתכליתך, לשליחותך, תרגיש שצריכים אותי בעולם, יש לי מה לעשות פה, יש לי פונקציה. אז תרגיש גם חי וגם מתענג. אבל כשאתה מרגיש מיותר, זה נורא. זה לא חיים וזה לא תענוג. ולכן תענוג זה ממילא, זה לא תכלית. זה ממילא. אז הבינוני מודה בבעיה שלו, ומערך את הנכון בתודעה. ממש מתעלל בעצמו. הוא עצלן והוא חושב זריזות. סוד הדווקא. ולא רק חושב, הוא גם משתדל לממש את זה. כי בר דעת לא רק חמור נושא ספרים, נשאר חמור, אלא הוא חמור שעושה אור. בינתיים עושה חיובי, מדבר את החיובי, עושה את החיובי. חידוש. אז מה אם אני חמור? חמור שעושה אור. חיים. זה כאילו סוויץ' בגישה, יותר אופטימי, אבל בלהוריד את הראש, לא אני פוסק, לא אני יודע הכל. עד רבה אני אביון למטה מדל, מי אני, מרש, זה כלום ניק. זו האמת. יש קטעים שאני רואה את זה ברור. יש קטעים שלא, יותר נכון. ולא צריך לקרות לאסון. צריך לשאוב את העניין אל תוך היום-יום והשגרה.
ובזה בעצם להמשיך את לפיד מסירות הנפש, שזה מרוץ השליחים של כל הדורות ביהדות. לא להתעסק באישים, אלא בעניין, בשיטה. חיים. כי ישנו כלל, ברגע שאני מוצא דוסים מכוערים וכאלה, סימן שאני מתרץ למה אני לא עושה. זהו. יש נקודת אמת. ואני אגיד, ויכוח פנימי. וככל שאני יותר שונא כאלו, ומתפעל מחולשתם, ככה סימן כמה אני תוסכל בי. אני משרת תסכולים בשם האמת. זה הקטע. הרבי מלובביץ' פעם אמר, שכל מי שמדבר נגד דתיים ודת ורבנים ועניינים, זה בעצם מתרץ למה הוא לא עושה. כואב לו. נשמתו בוכה. זאת אומרת, שאתה מחפש השנים, בעצם אתה בורח מלקחת אחריות אישית על לבנות את משמעות חייך. אני אומר את זה בשיא היושר. אני כזה נטו. זה טבעי. ככה עשו אותנו. כל העבודה לארח בתוך אחד כזה, לא להיות שפוט של זה. את האמת, שזה לא ככה. אין לך אשמי. חיים. אז הבינוני הזה, הוא מבקש את עזרת השם. והדגשנו ברכות רבה, שכל מה שמוטל עליו, זה להתבונן בנכון בגלל שהוא נכון. בדברים קטנים, לא דברים גלובליים. בזוגיות, אמיתת הזוגיות. לא לחשוב על אחרות, לראות את מעלות אשתי, לא של אחרות, זה על חשבון זה. להפנות פנים, לעשות כלים, כל מיני דברים, כאילו להרגיש אותה, להיות חברים, ללמוד להיות חבר. יש אמיתת הזוגיות, להוריד לזה את הראש, ולא להוריד את הראש לצורך שלי לומר מילה אחרונה ולמפונה כשמתרץ את עצמו בצורה גאונית. זאת אומרת, זה להיות על-טבעי. כי זה נגד הטבע. זאת אומרת שבעצם הבינוני הוא אחד כזה שמה שהוא דורש מעצמו, מה שנדרש ממנו, זה להודות בבעיה ואחרי זה להתבונן בתיקון שלה. והשאר כבר קורה ממילא. מעט אור מגרש הרבה חושך, זה חוק טבע. מעט חוכמה מגרש הרבה טיפשות. ממש. לא כל שכן הרבה, אם הוא עושה הרבה אור, ים חושך זה מגרש. זה לא עבודה שלי, זה חוק טבע. תחשוב טוב, יהיה טוב. זה חוק טבע, חיים. אז הוא מעריח את הקדוש ברוך הוא שעוזר לו בקונפליקטים. יעמוד השם לימין אביון להושיע משופטי נפשו. יש בתוכי בוויכוחים. חיים. ובזה יש דרגות, והוא מדגיש שכל מדרגה יש לה את האמת שלה, כי מידת האמת זה מידתו של יעקב אבינו, זאת מידה בלי מיצרים, אין לה גבולות, מראש כל המעלות, עד סוף כל דרגין, זה קו האמצע, בריח התיכון, מבריח תוך נקודה אמצעית של כל מדרגה, בכל מדרגה, בקונסטלציה של כל הנסיבות הפיזיות והמנטליות, זה האמת שלו, שם הוא נמצא, אם היה מבינה יוצא מזה. זה האמת שלו. הוא לא מבין, הוא לא קולט, זה התניה כזאת. זאת אומרת, שלא נדרש מאף אחד להיות אמת של מישהו אחר. ברגע שאתה אמת שלך בתוך נסיבות חייך, אז אתה נמצא על קו האמת שהוא בלי גבולות, בלי מצרים. זאת אומרת, האמת של הבינוני, היא אמת לאמיתו שלו. וכך כל מדרגה, יש את האמת לאמיתה שלה. וכך גם אני, דווקא החולשות שלי ודווקא הבעיות שלי ונסיבות חיי, זה חלקת אלוקים קטנה שאותה אני צריך לאבד. זה המסלול שלי בהשכחה פרטית. לא בעיות של אחרים, בעיות שלי. ועד רבה, מאויביי, תחכמני, דווקא מהחולשות שלי אני נעשה חכם. כשנותן להם קונטרה. העצלן לומד להיות זריז, דבו בי על העצלות, כשנותן לה קונטרה. יוצא שהחולשות שלי באו למדתי בדיוק את ההפך הגמור. ואם אני רב חולשות, אז זה סימן שאני צריך לעשות המון אור.
כי המאבק של הבינוני זה להדליק אור, הוא לא נלחם ברע ברוע. הדרך שלו להילחם ברע זה להדליק אור, לייצר משמעות. עכשיו אין זמן לריב, אין זמן לריב. עכשיו הזמן לייצר אור. אנן פועלי דיממה אנן. אנו פועלי יום, אור, אנחנו צריכים לעשות אור. עכשיו אם אני עסוק בלריב עם מישהו, לכעוס על מישהו, אני מרעיל את עצמי. צריך לעשות אור. זה סוויץ' בגישה. ואז השם עוזר לי, זה לא אני עוזר לי, אני אביון. האמת עוזרת לי, האור שאתה מארח בתודעה שלך, הוא שעושה את העבודה. השם יעמוד במין אביון, רק מי שמודה בבעיה. ומתנהג כבינוני, היינו מתבונן. אחר כך הוא הסביר שמידת הבינוני זה מידת כל אדם. כל אדם הוא בינוני בכוח. זה נשמע אדם גדול בינוני, סובל סתירות, הוא חי עכשיו, בוא נלחיות עכשיו, זה משימת חיים, זה לא פשוט. אני בעבר בלי סוף, אני בא טעון להווה. אני גם כל הזמן בייחולים וחרדות מעתיד. איך זה לחיות בהווה, וואו. כשאתה אוכל, תאכל, כשאתה יושן, תישן, לא פשוט. זה אדם גדול. זה מידת כל האדם. בכוח כל אדם יש בו בינוני בפוטנציאל. רק זה למעלה מהזמן, ולמעלה מהמקום. כי בתוך הזמן והמקום, אני מטורלל. ככה זה בנוי, שוב, זה לא אקסידנט, זה מתוכנן. ואני צריך ללמוד להיות שקט בתוך ההמולה, לעשות לעצמי מרחב עצמי. לא לפרוש, לא לברוח מהדברים, אלא בתוך מה יש. כי אין לה לברוח, אין לה לברוח, אין מקום שאין מיסים. די, נגמר העידן הזה. חי. המרחב היחידי זה בתוך מה יש, כשאתה מערך, אתה פשוט מערך את הנכון בתוכך. זה מתחיל לנחם אותך. אוי, זה כמו לברוח למערות, למחילות, למדבריות, אבל בתוך מה יש. מוכחים מרחב עצמי. וזה ניתן לכל אדם בשווה. אין אדם שאין לו את הפוטנציאל הזה. למה? זה מידת כל האדם ואחריה ימשוך כל ימיו. אדם צריך לשאוף לעניין, לחיות עכשיו על ידי התבוננות. ולהשתלם באיזה גופה. וכל פעם לפי האמת של השלב. לא הכל הולך כלום, זה שובר. לא ראי ציפיות. אמרנו כמה פעמים שהמדרגה האמיתית של בן אדם זה לא השיאים, זה לא הקטעים שאתה זורם ואחלה. זה דווקא בקטעים שאתה מרוסק. זה המדרגה האמיתית שלך. כמה אתה מתפקד במצב כזה, זה סימן כמה עלית. או לא זזת מילימטר. זה עבודת מאסף, צריך להרים את המינימום, להיות מקצוען, שגם בקטעים הכי קשים, יש לך מינימום שאתה לא נופל ממנו. מרים את המינימום. זה מקצוען, בכל תחום. לא עושים, לא לחפש מה שנקרא טריפים. לא להשתכר מזה. זה מאוד משקר. זה גם משקר בקוף. זה מושך, זה כיף, זה בא לי, זה מפתה. להרגיש שעברתי שלב. להרים את המינימום. למה זה מידת כל האדם? הוא מסביר בלטניה, בגלל שהבינוני, הבינוני לא מואס ברע. הוא לא מואס ברע. רק הצדיקים מואסים ברע. והתורה פונה לא לצדיקים, לאנשים נורמליים, לאנשים כמוני, שיש לי יצר חי. מה הכוונה יש לי יצר חי? כשאני מסתכל על תחושת ההזדהות הטבעית שלי, אז הדברים שאסורים בעיניי, הם לאו דווקא מרוסים עליי. אפילו נמשך אליהם. את האמת. אני נמשך לדברים שהם לא לעניין. לפי כל המתמידה, גם שלי. מה זה נמשך? לא רק שאני לא מתאהב אותם, אני נמשך אליהם. זה אדם נורמלי. רק הבינוני נותן קונטרה לדבר הזה. הוא הגיבור שכובש את יצרו, אבל יש יצר.
יש יצר. זה לא אחד שמועס ברע. הרבה אנשים כל כך לא יכולים לסבול את זה שיש בן צד כזה, אומרים, יאללה, לפחות נבלה. הכל או כלום? מה פתאום? מה פתאום? זה סוג עבודה, בהמשך נדבר את זה, יש סוג עבודה של צדיקים, יש סוג עבודה של בינונים, זה רוב בני אדם. שניהם מייצרים אור, אבל זה עושה מתוקים לקדוש ברוך הוא, הצדיק. והבינוני שכובש תצרו, הוא עושה לו חמוצים חריפים, אך מטובלים ומתוקנים היטב, עד שנעשים מעדנים להשיב הנפש. זה שני סוגי נחת אצל הבורא. ורוב בני אדם, עבודה שלהם להיות בינוני. יש יצר, ובעל כורחו עונה אמן. זה חמור, אבל עושה אור. איזה חידוש. ילד בעייתי עם פלפל, אבל עושה טוב. איזה נחת להורים זה. חיים. יש שני סוגי נחת אצל הבורא. ואיך אדם יודע שלבורא יש נחת? כשהוא מרגיש שהמציאות מאירה לו פנים. כשלא טוב לי, אז הכל חושף שיניים סתניות כאלה, נורא. הכל שונא אותי. וכשאני קצת שואלים איתי, הכל מחייך אליי. זה, המציאות אומרת לך, אם השם רוצה או לא רוצה. המציאות אומרת לך. והוא דיבר על כך במחשבה, בדיבור ובמעשה, בלבושי הנפש, הבינוני מנצח. לא נדרש ממנו לנצח את הלב. זה שהלב שלי, טיפשון, אז מה? ככה עשו אותי. אני לא עשיתי את עצמי. נצח את עצמי. לא, לא את הלב. את הלב אי אפשר לנצח, רק צדיק מנצח. רק צדיקים ליבם ברשותם. אדם נורמלי לא צריך לנצח את הלב. הוא צריך פשוט לנתב את הכוחות שלו בכיוון טוב. שבפועל הלב, עם כל האנרגיות האלה, יבנה דברים טובים. לא לחסום אותו לגמרי, זה יהיה ככה. להפנות את האנרגיות בכיוון טוב, חבל על הזמן. זה אנרגיה עצומה, אפשר להפיק חשמל. דברים טובים. במקום פרנויות, במקום כל מיני דברים. אז זה מידת כל האדם. במחשבה, בדיבור ובמעשה, בהם יש בחירה, יש יכולת, והרשות נתונה, זה פתוח, אפשר לעלות בלי סוף. כל החיים לצמוח, בזה. ואפשר, הרשות נתונה, אפשר ליפול בלי תחתית. זה פתוח. במחשבה, בדיבור ובמעשה. בלבושי, כלי הביטוי של הנפש, זה כל העבודה. שיש בחירה, יש יכולת והרשות נתונה לכל אדם לעשות ולדבר וגם לחשוב אפילו מה שאפילו נגד תאוות הלב שלי וההפך הגמור. יש יכולת, יש בחירה, יש רשות. עובדה, כשזה כדאי לי, אני מתאפק. כשאני עומד מול מישהו שחשוב לי, שהוא צריך לחתום לי על ערבות, בא לי לתת לו ביס באוזן, אבל הוא, מה יש, מה? אתה איש חמוד. ההפך הגמור, יכולת יש. השאלה לאיזה כיוון מנותב היכולת הזאת? להטות את עצמי במחשבה, בדיבור, במעשה, להפך הגמור. ועוד לא רק זה, לא רק ליצור ריק, רק לדחות דברים. כי ריק זה וקום, זה מושך ישר דברים לא טובים עוד פעם. למה? כי הזוהר אומר שרוח מסעבה, רוח של סיאוב, של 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 לכלוך, של פיח של אגו ואינטרסים, אפילו מלוכלכים, שוכן איפה, לאן הוא נשאב? למקום שהוא חינם, חינם וריקנות. לבד, זה חוק טבע. אתה מחפש חינם, לא מוכן לתת מחיר מלא, יעני, להתמסר לעניין, תת את המיטב, לא ראש קטן, את המיטב. נכנס, זה בלגנים.
בינך לבין עצמך, בינך לבין אנשים. בין האדם למקום, בין האדם לבריאות. אין חינם, חינם זה רק במצרים. אתה נעשה שפוט, זה כשאתה לא אוהב את האמת, כשאתה אוהב את הנוחות, כשאתה רוצה לקבל, אתה במוחין דייניקה, תנו לי, תנו לי, תנו לי, תנו לי, תנו לי, זה מושך בו. אבל כשאתה במוחין דגדלות, אתה לוקח אחריות, אתה מתחיל להיות אבא. לא סתם כל אחד יכול להיות אבא, אתה מתחיל להיות אבא. הולך עובד גם בזבל, מה יש? לא מתאים, אין לו מתאים לי. לא כתבתי שירים כבר תקופה, עזוב שטויות. ילד צריך לאכול. אחריות, פשוטה, לא דברים גלובליים, פשוטה. לכל אחד יש את היכולת, את הבחירה, והרשות נתונה, לעשות, לדבר ולחשוב גם מה שנגד תאוות ליבו והופכה ממש. ולא רק זה באופן שאני יוצר וקום, אלא באופן, ברוך תהיה, לחיים, לחיים, שמוכחים במקום. אין ריק, ריק זה וקום לדברים לא טובים. תשים במקום, במקום, אחרת זה יבוא לך ככה, זה יהיה קפיץ. כי אדם בלי תענוג לא יכול לחיות. אתה צריך איזה ערבות, טעים, משמעות. אתה חייב משהו. ולכן הבינוני זה כל אחד מאיתנו, כי לכל אדם יש את הבחירה בזה, את היכולת, את הרשות. להכניס תכנים של נכון, של אמיתי, של צודק, של בריא, של... אפילו אם זה לא בא לי. בסוף סוף זה משפיע. יש בדיחה, הזכרנו את זה פעם, בדיחה בחסידות, שהרבי הרש"ב לפני שני דורות אמר, יש שלושה דברים שאין אדם שיכול לעמוד בפניהם. אין אדם. דבר ראשון זה כסף. יש אחד אומר, לא מזיז לי כסף. תיקח לו, תיקח לו, בסוף זה יזיז לו. או תיתן לו. זה אין לו לעשות. זה עושה משהו. סוף סוף זה משפיע. הדבר השני זה אלכוהול. משקה חריף. יש אחד אומר, אני יודע לשתות, אני לא משתכר אף פעם. עוד בקבוק, עוד... סוף סוף משתכר. הדבר השלישי זה חסידות. אחד אומר, לא מדבר אליי, לא, לא נוגע. תן לו עודות, סוף סוף זה ישפיע. שלושה דברים שאין אדם עומד לפניהם. תעסוק בחיובי. תעסוק בחיובי, צא מהמנגינות המזויפות. דיבור חיובי, מעשה חיובי, עשייה חיובית. אתה מחליף את לבושי הנפש, היצר. היצר, שהוא אינטרסנט, שהוא לא רואה ממטר אף אחד, הוא הופך להיות טוב גמור, זה זוהר מפורש. אריזה לקדוש אומר את זה. חז"ל אומרים שיצר הטוב נקרא טוב, ויצר הרע נקרא טוב מאוד כשהוא מתהפך. יש לזה עוצמה של יתרון האור הבא מן החושך דווקא, שזה עוצמה אדירה. Baby.
יודעים שאנחנו עדיין בשחזור. אני יודע שיש כמה שיודעים, אבל האמת היא שזה, עיקר הלימוד זה הפנמה ולא עיכול והפנמה ולא אינפורמציה נוספת במין אובססיביות של רכישת וי על חומרים חדשים, כי מה שחשוב בעיקר זה כשזה עובד בזמן אמת, כשזה עובד בחיים. כאילו, החזרה לדברים מפנימים יותר. גם כל פעם זה בא בווריאציה והקשר וסאונד אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. החומר אותו חומר. ובכל אופן, הנקודה היא, זה כאילו עוד דוגמה, אתם יודעים מה זה התבוננות? התבוננות זה לקחת עמיתה אחת, וכל פעם למצוא אותה בכל וריאציה, בכל דוגמה, בכל סלטה, בכל זווית, בכל... זה בעצם לפענח את המציאות ולגלות את האסנס, את התמצית של כל דבר. זה לתפוס את הפרינציפ, זה התבוננות. זה לא עוד ידע, עוד ידע, זה... למה זה דומה? זה דומה לאדם שנמצא בתוך, בתוך עיגול. זה המשל לאגו שלנו, אהבת עצמי. והוא פונה שם בעניינים, בעניינים. הוא בעצם צריך רק לצאת מהעיגול. וזה מתחת לאף, ובכל מקום אפשר, גם פה, גם שם, בכל סלטה. רק צא מהעיגול. לא, הוא פונה בעניינים, בעניינים, הוא עובד קשה, פתאום ורמסס בונה, וזה הכל, הכל, בעצם הגנן זה האגו. לא, מי הגנן? האמת הוא האגו, זה עבודה זרה, או שאתה עובד את האמת. זה כל העסק. עבודה זרה זה לשלב את עצמי. אבל לא אני חשוב, העניין חשוב, זה נקודת היהדות. כן, מגיע. זה גם נס קפה, אתה יודע. אני כבר יכול. אתה מכיר את המינון? את המינון? הוא יודע. אוקיי. עוד צ'ופצ'י קטן, בכדי שנגיע לעניין של היום. ואגב, אני כל שיעור עושה את זה, דרך אגב, זה לא רק היום, זה תמיד שחזור רציני והלאה. כי אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר בלי לפחות פעמיים. אי אפשר, אי אפשר. זה פשוט, זה נכנס פה יוצא משם. זה גם נורא התרשמותי כזה מלמעלה. זה נקרא מקיף. צריך שיהיה יותר פנימי. כי יש שתי דרכים, יש שתי דרכים להתקרב לנכון, לאמת, לזרימה. דרך אחת זה כשאתה הולך בדרך מקיף, מה זאת אומרת? אתה מוצא לך אדם כזה חריזמטי, גדול, שהעמידה בדלת אמות שלו מזיזה אותך, מרומנת אותך, נותן לך כוחות, ויברציה של אנדרללין. אי אפשר לידו, אי אפשר, זה טיפוס כזה. יש אנשים קדושים כאלה. אבל כשאלה שמתקרבים אליהם, בעצם הם, זה מוכין די ניקה, זה לא שיטת חב"ד. שיטת חב"ד זה תבנה את מקור הכוח בתוכך. תהיה הרבי של עצמך. תעמוד על הרגליים שלך. אל תהיה תלותי. לא שזה קל, אבל זה כל העבודה. זה כל העבודה. האמת נמצאת, זה כל אחד בשווה. מידת כל האדם זה להיות בינוני. ואחריה ימשוך כל ימיו. זאת אומרת שאפשר להגיע למצב שמצד הרגשה הטבעית שלי, ככה עשו אותי, אני, בן אדם זה בן אדם, ואז אני בסדר. אני בסדר. אני גם צריך לעשות טוב, לחשוב טוב, לדבר טוב, אבל אני, לא. לא. מחשבות שלי, דיבורים שלי, התפיסת עולם שלי באופן טבעי, ספונטני, זה בלוף. זו האמת. אני לא, זה מותנה, אני לא יכול לראות שום דבר אלא בצורה סובייקטיבית. זה הכל, הכל, אני המרכז. זה הטבעי. אז מה קורה כשאני פוגש אדם גדול, אדם ערכי, אדם צדיק, ואני בא לידו פעם בשנה, פעם בשנתיים, פעם בשלוש שנים, הוא כאילו מתאים לי את המצברים, אני מתרומם לך שהתרוממות. אבל אני לא עושה עבודה פנימית, אני נשאר עם אותן מידות שלי ואותן צורת חשיבה, רק בגלל האור שלו אני, וואו, אתה יודע, היה כזה טיש, הוא עשה וואו, וואו, כולם זה עשה משהו, אבל במהות לא נגע ולא פגע. לא השתנה. הוא רק שכח לרגע על הטבע הטבעי שלו, על הסברות הטבעיות שלו. שכח לרגע, כי הוא, הוציא אותו מזה.
אבל זה לא עבודה שלך. זה נקרא עבודה בדרך מקיף, זה דרך ארוכה, אתה בעצם לא נכנע, זה דרך, סליחה, קצרה, כי צ'יק צ'אק, בום, בא, חוויות. אבל בעצם אתה מגיע קרוב לעיר, אתה לא נכנס, לא יכול להיכנס. אתה כאילו לא בתוך העניין, אתה לא בעניין, אתה לא נגעת עדיין בעניין, לא נכנסת לירושלים. ירושלים, עירה שלמה, עשיית חשבון לאמת, באופן בלתי אמצעי. אני, במילים שלי, בצורת חשיבה שלי, במיוחד שלי, אני חד פעמי. זה נשאר אותו דבר. אתה יוצא החוצה, אתה עובר רחוב, עוברים חודשיים, רגיל. איזה רבי, איזה כלום. לא השתניתי, לא נגע ולא פגע. הדרך הארוכה זה ההתבוננות. החזרה לדברים, ההפנמה. זה להיות כאילו מעלה גירה. אמרנו שהבהמה שלי, בשביל לדאוג שתהיה תורה, צריך להקפיד שהיא תמיד תעלה גירה, לחזור לחומר. חיים. לא חוטף חוויות עושה וי על חומר. בשום אופן. אז אני בתור נודניק מקצועי, ואני ברוך השם שמח בזה, כי אני עושה באמת לעצמי את זה שנים, פשוט יושב וחוזר לחומר. גם עם האנשים. וגם יש בזה עוד לימוד גדול. אתה רק רואה כמה שאי אפשר לחזור אותו דבר, כי כל רגע זה חידוש. אתה מגלה את הסדנה של העכשיו תמיד מחדש. אפילו עם אותו חומר, 200 שנה נחזור לאותו דבר, זה כל פעם יהיה אחר. זה החוכמה, איזה הוא גיבור, השיר, השמח בחלקו. שמע, בחלק שלך יש הכל. רק צריך להפריד את התפל ולגלות את הניצות שבכל דבר. יש כאן ועכשיו הכל, מתחת לאף. זה מידת כל האדם ואחרי ימשוך כל ימיו. יכולת יש. ואז הוא אומר שבעצם כל אדם צריך ללמוד להתאפק, ויש יכולת להתאפק, לתת קונטרה ליצר. יש בי צד שרוצה לפשל, רוצה הפסקות, ואפילו משכנע אותי שאחרי זה חוזרים לרגיל, והבינוני לא מרשה לו לרמות את עצמו אפילו רגע. הוא פשוט מבאס את הרוח שטות. הרוח שטות אומרת, יאללה, בוא נבלה, לא חושבים, יאללה. אחרי זה נחזור. הוא אומר, לא, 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 הוא לא נותן. למה הוא לא נותן? כי אחרי זה תחזור עם תחושות כבדות, זה לא יהיה אותו דבר. אתה תסנד החומר. אתה לא תמיד מעצמך. הוא מראש מזכיר, הוא מבאס את עצמו מראש. כי הוא כבר ראה את זה על מיליון קבלות. מיליון, מיליון ושתיים. לחיים. הוא מדליק אור, הוא לא מתחשב בעצמו, הוא אומר את האמת. האמת חשובה, לא אני. לא אני יקר, הקדוש ברוך הוא יקר. הוא קדוש. בלתי נוגע בכלום שקשור אליי. אני, מה אני כול לאביון? אני זקוק לעזרתו. מי שמודה בזה, זה האיש הכי גדול. אחרת אני עובד את עצמי, אני עובד את הייצוגיות, את הפרסטיג'ה, את הסטייל, את האין. אני עושה חשבון דברים תפלים. אני עסוק בלייפות את עצמי, אני חיצוני, אני לא נכנס לעיר. לא נכנס לעיר. לא נוגע באמת, לא נוגע בחיים. צריך מאמץ וגם אומץ. אומץ להסתכל בריא ולראות את הפישולים ולהתחיל לתקן, לאט לאט. צריך אומץ. שילורר את המשה רבנו שבי. לכל אחד יש משה רבנו פרטי. וזה מידת כל האדם. ואחריה ימשוך כל ימיו. הוא אומר ש... אומנם נכון, לא כל אדם יכול להיות צדיק. זה שורש נשמה. זה שורש נשמה. זה לא בידי כל בן אדם. יש נשמות שנבראו להיות צדיקים. יש נשמות שנבראו להיות, כך אומר הזוהר, נבראו להיות מראי תורה, גדולי תורה. זה, יש לו את זה, יש לו. אם הוא יהיה חרוץ, יש לו את זה. הפוטנציאל ניתן לו, זה לא שאין בחירה. הוא פשוט צריך לממש, הבחירה זה בלממש, אבל בכוח יש לו את זה. זה שורש נשמה כזה. משה רבנו היה חרוץ 80 שנה, קיבל את השליחות. אבל היה לו את זה מהיסוד, הוא רק נולד, הבית התמלא אור. הנשמה הייתה גדולה. הבית של הנשמה זה הגוף. הגוף שלו היא עיר. אבל זה היה רק פוטנציאל. הוא היה צריך להיות חרוץ, ולכן גם לא הייתה בחירה. אף אחד לא פטור מבחירה פה. גם הצדיקים. אבל אם הוא יהיה חרוץ, יש לו את זה. יש אחד, אין לו את זה. זה רוב בני אדם. כמה יהיה חרוץ, הוא לא יהיה משה רבנו.
ממש. אלא המושיע הפרטי. העניין שלי. המושיע הפרטי שלי. ויש אנשים שנועדו להיות גיבורים שמתגברים על יצרם. יש יצר, וצריך להודות בזה, וזה רוב בני אדם. ואני לא חייב להיות גנרל בעבודת השם. הלוואי אני חייל. תן לי להיות תוראי בנכון. תן לי להיות תוראי בנכון. מה רוצה להתגייס של גנרל? כבר פגשתי 13 משיחים בשעה. כל שכונה יש משיח של רמת גן. חיים. זה בעצם עבודה זרה. אני עובד את עצמי. לא מחפש את האמת. אני נהנתן, זה מוכין דייניקה. התבגרות זה לקחת אחריות, זה לתת לעולם, זה לתת חום, זה לתת סימפתיה, זה לקחת אחריות. לאו דווקא כשבא לי, עד רבה, אני נבחן במצוקה. התבגר קצת, מה יש? זה שאני מסרב, זה עוד עניין. אבל זה אל-טבעי, זה מסירות נפש, זה כל אחד יכול. אל תגיד לא יכול. זה לא, איך אומרים בצבא, אין לא יכול, לא רוצה, לא רוצה. זה כל כך נכון, זה מדהים. איזה דברים יוצאים לך כשאתה קצת טיפה פחות עשוי מסוכר. חיים. אתה מגלה כוחות, אתה מגלה מדהים. במיוחד שזה לטווח ארוך. שזה לא פרויקט חד פעמי, כשאתה משתדל להחזיק ראש בכל מצבי הרוח. וזה לא דבר מותנה, וזה לא דבר שהוא קשור לנסיבות, זה אין, בתוך מה יש. כל אחד יכול, ובכל עת ובכל שעה. בכל מצב רוח פנימי, בכל מצב רוח חיצוני. לא רק יכול, גם נדרש ממנו להיות רב חובל של ספינת חייו בים החיים. אין לי ספינה אחרת. זה לוקסוס להתחיל להתבחין. בסדר, כואב. כואב צועקים, חוקי ליפול, אל תשכח לקום. זה סוד התמדה. התמדה זה מי שיודע לאסוף את הריסוק להמשיך הלאה, ויותר טוב מלפני. הנפילה. זה התמדה. אין דבר כזה התמדה ללא נפילות, אין. צריך להוציא את זה בלקסיקון. זה שניים קדימה, 13 אחורה, זה כל הזמן סלטות, סלטות. אז הוא אומר, זה מידת כל האדם אחרי המשוך כל ימיו, ושאדם בעצם מושבע, כל נשמה לפני שיורדת לעולם, משביעים אותה, היינו בשין שמאלית, משביעים אותו בכוחות, תדע לך, אסור להתייאש. חז"ל אומרים, אסור להתייאש, אפילו חרב חדה מונחת על הצוואר, אסור להתייאש, למה? כי אם אדם יתייאש, הוא יתרושש. המגמה של המוטיבציה, של התחושה, של ייאוש, משתקת אותי, זה גוף ההורס אותי. כשאתה לא מתייאש, אתה מגלה כוחות, זה מדהים. אתה מגלה כוחות, שלא חלמת שיש בך, אבל המוטיבציה נהיה רע. אתה נהיה כזה בלי כוחות, יש כבר ועדה רפואית, מתחיל לצלוע, נכנס לזה. כי אתה לא רוצה להחלים. אם תרצה להחלים, תחלים. זה הקטע. צריך לרצות, צריך לעשות פיזיותרפיה. לכוח הרצון הוא רופס. להחזיר לי את הכבוד שלי. חבל על הזמן, חולף. ימים, שבועות, חודשים, שנים, חולף. רואים את זה במוחש. ורואים מה עושה, מה עשה כל אחד. מה עשה בינתיים? הזמן יקר, מאוד. לא בצורה אובססיבית, אבל מאידך, בטח שלא... לחשוב שאני לא יכול. אין דבר כזה. בעל התניא פוסק שלכל אחד, מידת כל האדם זה הבינוני, בכוח. ולכן משביעים, נותנים בכוחות, מסביעים בכוחות כל אדם לכל מה שיבוא בחיים, מפני שנשמה פה בשליחות. ומה שאתה פוגש זה הכל בהשגחה פרטית, לא סתם פגשת. אתה צריך להפריד את התפל ולראות את המסר האלוקי, את הניצוץ הקדוש בכל מה שאתה פוגש. אז אין מה להתלונן ואין מה לריב. עם עובדות, וחבל על הזמן. ולכן ניתנו כוחות, משביעים כל נשמה בכוחות, ומשביעים בלשון שבועה, שבועה מגלה כוחות פנימיים מאוד בבן אדם. לא שבועה של ילדים, סתם, שבועה פנימית. שלמעשה, כשאתה בא לעולם, לשון העלם,
ויש לך שליחות, יש הרבה מכשולים, יש הרבה מאמורים, מאמורות. קשה מאוד לממש את השליחות שלך, את החד פעמיות שלך, כל אחד מיוחד. אבל אני מאבד את התחושת זהות עצמית שלי, כל הזמן. אני מתגמד, ואני ים דברים. מתכמת, מקומת עקום כמל ויבש. אבל מה? ניתנו כוחות להיות צדיק, היינו להצדיק את שליחות הנשמה לעולם. הנשמה עצמה תאורה, היא לא צריכה תיקון. היא באה לפה לתקן את החלק שלי, את הגוף שקיבלתי, את האגו שקיבלתי. הנשמה עצמה לא צריכה תיקון, היא תאורה. זה פה שליחות. היא קיבלה כוחות למסירות הזאת, לשליחות הזאת. להצדיק את ירידת הנשמה לעולם, זה בעצם לגעת בשורשם של דברים. בכל מצב שאתה פוגש לראות השגחה פרטית, יש שם ניצוץ אלוקי. אין סתם. או כולם. כולם זה מרדים. או יש לי חברים שזה הסטייל. העניין הוא שכל אדם מושבע, תהי צדיק גם בשם התואר והמעלה. מה זה צדיק? על פי תניא. אדם שפועל שינוי מהותי בכוחות הפנימיים של הנפש הבהמית, עד כדי כך שהיצר הרע שלו הופך להיות טוב, עד טוב גמור. כל מה שמאפיין את האגו, כל מה שמאפיין את ההתלהבות, התשוקה, את העוצמה של הצד הבעלי, הכל פונה לקדושה. איזו עוצמה זאת. לכן ככל שאדם יותר גנגסטר, זה סימן שהוא צריך לעשות אור אדיר בעולם. איזה אורות עצומים ירדו לשטויות. עצומים. 8,000 עיניים. צריך לעשות אור בעולם. השליחות זה לעשות אור בעולם. אז משביעים כל נשמה, תהי צדיק. עכשיו אתה מסתכל, אתה פה, אתה רואה שאתה לא שונא את הרע. אתה אפילו נמשך לרע. אתה מאוד נמשך, בואי נע, אני לא שונא את הרע. אני לא צדיק. צדיק מואס ברע. אני נמשך לרע. היצר שלי חי. ברוך השם, בריא. לא קר. אך כשאתה רואה את זה, למעשה חזן אומרים לנו, משביעים את הנשמה שתי שבועות כאילו. תהי צדיק, אבל אם אתה לא יכול להיות צדיק, אתה לא שונא את הרע, לפחות אל תהי רשע. תהיה בינוני. יעני בפועל אל תיפול, אפילו שיש יצר. תהיה חמור, בסדר, אבל חמור שעושה אור. חידוש. זה עוד צדיקים יש בעולם? או בינונים, יצרני אור. שממתיקים תמר, הם יותר גדולים במובן מסוים. יש מהם נחת שאין מה צדיקים. כשאתה הופך לתמר למתוק, זה היתרון של האור הבא מן החושך הוא יותר גדול מאור רגיל. חיים לחיים. ואם קיבלתי מנת חושך, סימן ש... זה סימן שניתנו לי כוחות. אסור להתייאש. זה מידת כל האדם. והוא אומר גם כן שאם אדם יעשה בכל זאת, יקיים את השבועה, בכל זאת, יקבע עיתים, לבקש עצות, למאוס באמת ברע. כי בכל אופן משביעים כל אחד שתי השבועות, גם תהי צדיק וגם אל תהי רשע. אז יקבע עיתים, לבקש עצות, ללמוד מאמרים, תניא, חסידות, יש פרקים בתניא, שזה עבודת הצדיק. זה רחוק מאיתנו, זה גבוה נורא. גם כן צריך. צריך. ויקבע עיתים, לבקש עצות למאוס ברע, להסתכל בצד האפל של הסטלבט. לא רגע לקה, מה היצר מראה לי? רק את הדובדבן, הקצב, את העים. הוא מראה לי רק, הוא לא מראה לי תוצאות. הוא לא מראה לי שבסוף זה נהיה הרימה והשפעה. הוא לא מראה לי שאחרי זה השמנתי. הוא לא מראה לי, כשהוא מראה לי, כשהוא מדליק אותי, רק אתה יפה. רק אתה מדליק. הוא לא מראה, אז תתו קונטרה. לקבוע איתי, מסתכל בצד האפל של הדברים. לבאס את הסבבה. זה הכל מתחיל פה, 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 ההזדהות שלי, שם המלחמה, ההזדהות שלי. או שאני מפנטז, או שאני מתבונן בקדושה. אין באמצע. עדיף להיות משפיע ולא מושפע.
זה הקטע. כי אין באמצע. אם אתה לא משפיע, אם אתה לא מדליק אור, נכנס בלגן. כי אם מי שעסוק בלפלוט, לתת לעולם, הוא לא פנוי בלבלוע. זה חוק טבע. אבל כל זמן שאתה לא עסוק בלתת לעולם, אז אתה כל הזמן בולע, אין לך לא יעזור כלום. נהיה חשוף. המרחב העצמי של בן אדם, הבונקר האטומי בתוך מציאות שאין לאן לברוח, כדי שיש מיסים בכל מקום. מיסים חברתיים, לא רק בכסף, כאילו אתה עושה חשבון כל הזמן, מה אומרים עליי וכו'. המרחב העצמי זה רק כשאתה מתחיל לתת לעולם. אתה לא צריך להתחבא, אתה לא צריך להצטרץ, אתה לא מחתרת, יש לך רוח גבית של אמת. אבל מה, תנאי אחד, שכולך משרת, אין לגוטריפ שם. הכי איכותי בעולם, ורסן אטומי, לברוח כמו מאש מהגוטריפ. כי ישר זה שורף אותך לגמרי. אתה מועל בקודשים. כשאתה עושה את העבודה הזאת, אתה רק קולט כמה, הכל מתנות, כל האיכויות שלך זה מתנות. זה לא אני. מה האגו רוצה? ישר מדליות. דליות. וחיים. צריך להישמר מזה. אז הוא אומר שלמעשה, אם אדם יעשה את העבודה הזאת, יקבע איתים, לומדים טניה, למרות שאני חמוך למאדרין, באמת, אבל עושה אור, קובע איתים לעשות, לחשוב חיובי. וקובע איתים להתבונן בצד השלילי של כל הסטלבטים, של לבאס לסבבה, קצת למאוס ברע. אז אפילו שזה דמיונות, כי תכלס, תכלס, בא לי. כך עשו אותי, יש לי יצר חי, לכל החיים, לפתח אתה תרובץ, ואליך תשוקתו, ואתה תמשול בו. זה לא חידוש. התורה ניתנה לאנשים נורמליים, לא לצדיקים. צריך לתת קונטרה. לשלם את המחיר המלא, המלא על האמת. האמת היא יקרה מאוד. לשלם בי, לתת אותי, להתמסר. להפסיק להיות, זה חשוב בעיניי כל כך. העניין חשוב. קצת, לאט לאט. ואז אתה עובר קירות, אתה עובר את הגבולות שלך, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין. אז הנקודה היא שהוא אומר שאם אדם יעשה את העבודה הזאת, בכל זאת, סוף סוף ההרגל נעשה טבע שני. וימאס קצת באמת בשלילי. וישמח באמת בחיובי. וכמו כן גם כן, אם יעשה את כל העבודה הזאת, אולי, לא מבטיחים לו, זה לא שיטה בעבודה. יערה עליו רוח ממרום ויזכה לשורש של נשמת איזה צדיק שתתעבר בו. זה לא שהוא יהיה בסכיזופרניה, יעני שני חבר'ה. זה לא דיבוק, זה נקרא עיבור נשמה. שאותו בן אדם נשאר אותו בן אדם. אבנר, יוסף, אותו אחד. אבל משהו נפתח לו. הוא רואה אחרת את הדברים, אותו בן אדם, אותה היסטוריה עם הכל. משהו נפתח לו. ואז הוא יזכה באמת לשמוח בלשון רבים, שמחו צדיקים בהשם, יהיה בו גם צדיק עליון שיתעבר בו, וגם צדיק תחתון, בינוני הוא צדיק תחתון. הוא חמור שעושה אור, הוא עושה אור תכלס. יהיה לו באמת שמחה. זה כמו שרואים בכל תחום, כשאני מתרגל בגיטרה, ושומר על קביעות בלצמוח מדי פעם, אז כמה שאני מתמרמר, שאוף זה לא זז וכולי, אני כל הזמן מופרה. רק כשאני עוזב, זה נהיה קשה, זה נהיה בלתי אפשרי. אז אני לא שייך, יצאתי מהתחום, המוזיקה ותרה עליי. ככה זה בנוי. ככה זה בנוי. מה שאתה נותן את עצמך, השם עומד לימין אביון, להושיע משופטי נפשו. ובפרק הנוכחי, שזה כבר יהיה שבוע הבא, עוד שבועיים, סליחה, שבוע הבא אנחנו בערב יום עצמאות, אז לא יהיה שוב. נעשה מה שאינו אמורים לעשות היום.
נעשה עכשיו יומן קרמל, שהייתי צעיר, היה יומן קרמל. בקרוב. שהאויב מספר אחד של הבינוני, אויב מספר אחד של הבינוני זה השגרה, זה הרגילות, זה המובן מאליו. כל הפרק זה העניין, צא מהרגילות, צא מהרגילות, קצת יותר, לא הרבה יותר, קצת יותר. זה לא שעשית, נגיד, היית פעם לומד פעם אחת, שאתה לומד פעם שנייה, זה לא יותר בכמות. היית פעם לומד 10 פעמים, אתה לומד עכשיו 11 פעמים. זה לא רק יותר בכמות, זה באיכות צובע בגוון חדש את כל 10 הקודמים. הקצת יותר. המוטיבציה הזאת, קצת על טבעי. לאבד את הטבע שלי. באיכות זה משנה את כל התמונה, את כל הגישה לחיים. זה נעסוק בעזרת השם בפרק ט"ו. ברוכים תהיו.